ינון מגע, לילה טוב. ערב טוב, לילה שעבר טוב. שעבר חבר כנסת, היום רדיו 103 FM. ינון, עוד מעט מתייחס בהרחבה לסוגיית ההתנתקות וההתפכחות. זאת הכותרת שבחרנו לעניין הזה. אבל אני רוצה להמשיך את העיסוק שלנו בענייני התקשורת ורצועת עזה, ולהשמיע לך דברים שאומרת היום דנה וייס, הפרשנית המדינית של חדשות ערוץ 2, הנה. למרות שמה שעכשיו מתפרסם שחמאס מודים ש-50 מההרוגים שם הם בכלל אנשי חמאס, זה מידע שמגיע לאירופה כשהם כן, דנים אותנו לחומרה? כן, אני חושבת שבסופו של דבר, צריך לשים בצד את השימוש הציני בחיי אדם והקורבנות, שכל, גם אם הם אנשי חמאס עדיין כל הרוג הוא הרוג. גם עם אנשי חמאס, כל הרוג הוא הרוג, אמרה כן. דנה. טוב, אני מניח שזה היה איזה פליטת פה, זה מצחיק. זה לשמוע את זה, זה מצחיק, אתה יודע, זה כמו אמא זה אמא. Mm-hmm. אבל אני מניח שזה נפלט, ושמעתי גם את ההסבר שלה, שהיא אומרת שבעצם התכוונה, שמבחינת האירופאים, mm-hmm. כל הרוג הוא הרוג, זה לא משנה להם, זה כן חמאס, לא חמאס. הנה התגובה של דנה וייס, היא אומרת, תקשיבו טוב לכל המוטרדים, או מי שמתעקשים לא להבין, תנוחו. אני התכוונתי שגם אם ההרוגים הם אנשי חמאס, בעולם הרוג הוא הרוג, והמספר של 62 לא מתקבל על דעת הקהל בחול, זו למשל העמדה האירופית, צריך להכיר אותה ותפקידי להסביר. גם אם זה לא נוח לשמוע. אגב, גם זה לא בדיוק מדויק, כי שמענו גם את אנגלה מרקל שאומרת לישראל הזכות להגן על עצמה, אז שלא יאמרו לנו שזאת העמדה האירופית בצורה גורפת. טוב, ינון, אני רוצה לקחת צריך לשנות אותה, את העמדה האירופית. כן, לשנות אותה. כן. אני רוצה עכשיו לקחת אותך לסוגיה המרכזית, בסוגיית ההתנתקות ששבה ועולה בימים האחרונים בהקשר של רצועת עזה. אנחנו קוראים היום, אגב, צריך לומר, מאמר מאוד מעניין של סבר פלוצקר בידיעות אחרונות. הוא אומר בתמצית הניסוי ששמו ההתנתקות נכשל. ואני ביקשתי לשוחח איתך דווקא כמי שבזמן אמת, בזמן ההתנתקות, היה בעצם הקול היחיד בתקשורת המרכזית שיצא נגד הדבר הזה, והנה אחרי האירועים של השבוע, אנחנו שומעים את הקולות האלה שבאים באיחור של 13 שנים. טוב, תשמע, זה די ברור היום, וזה יהיה יותר ברור. הסימון ייפול, אולי הוא לא ייפול לכולם מהר, אבל בסוף יבינו את זה. שאריק שרון בסוף כנראה הציל את יהודה ושומרון. במה שהוא עשה ברצועת עזה. אני לא אומר את זה לזכותו עכשיו, שהוא תכנן וכל מיני סיפורים. זה מה שקרה. כי ברור שהבעיה היא לא הכיבוש של 67, אלא של 48. זה לא הכיבוש, זה לא המחסומים, זה לא ההתנחלויות, זה לא הפשיטות על הבתים, זה לא כל מה שטמטמו לנו את המוח במשך... אבל תן לי רגע להבין את האמירה הזאת על אריאל שרון. מה, אתה אומר שהוויתור הזה על רצועת עזה היה במובן זה שהעולם ירד מאיתנו במרחאות? קודם כל, שאנחנו נבין, שכשאין שם יהודי אחד ברצועת עזה, הם רצים על הגדר ורוצים לחזור לאדמות שלהם ב-48, זה העניין, זה הנרטיב הפלסטיני מקדמת דנה לצורך העניין. קדמת דנה, מ-48. זה מה שהם רוצים. זה כל השקר הזה, השקר הפלסטיני שנשמח כביכול על הכיבוש של 67, הוא, אנחנו רואים פה, והם אומרים את זה בעצמם, שהם החזירו לתודעה את זכות השיבה. הם רוצים לחזור לכפרים, 430 או 431 כפרים, מלפני 48, זה הסיפור. ולכן, כשסבר פלוצקר כזה אומר, הניסוי נכשל, ברור שהוא נכשל, כי לא זאת הייתה הבעיה, אבל מה כן? צריך להגיד גם את הדבר הזה, וצריך להודות, שאם היו נהרגים 60 ערבים על הגדרות של ההתנחלויות, אז היו הורגים את המתנחלים. השמאל פה היה הורג את המתנחלים, וכל העולם היה הורג אותנו פי אלף. היו אומרים שאתם אשמים, ובזה שהם נהרגים על הגדר, ויחסית רוב הציבור, כחומה בצורה, כולל צהל, שאין קולות אחרים, אין סרבנות ואין שום דבר. יורים באנשים שרוצים לעבור את הגדר, זה בזכות זה שיש פה קונצנזוס, שעל הגבול הזה של 48, אנחנו לא מוותרים. אבל בכל זאת, אני מנסה להבין למה ההתפכחות הזאת, בקרב חלק מאנשי תקשורת, ממובילי דעת קהל, באה בנקודת הזמן הזאת של השבוע הזה, אפרופו האירועים האלה ברצועת עזה, ולא נניח בזמן מבצע צבאי, כשהטילים מגיעים עד תל אביב. גם אז, נוכחות שלנו בעזה הייתה יכולה למנוע את זה. פה זה מאוד סימבולי. אנחנו אמרנו את זה עוד לפני שגירשו את היהודים מגוש קטיף. אנחנו אומרים את זה כל הזמן. אנחנו אומרים את זה עוד לפני שבכלל דיברו על ההתנתקות. זה לא הסיפור. הסיפור הוא שהם לא רוצים פה יהודים בארץ ישראל. לא ביהודה ושומרון, בכלל בארץ ישראל. זה הנרטיב הפלסטיני. זה אנחנו או הם. הם לא רוצים שנהיה פה. אבל כשזה כל כך סימבולי, שזה על הגדר, שהם רצים וממשיכים לרוץ כמו זומבים,
מעל הגדר, אז אנשים מבינים, אני חושב, ולאט לאט יותר מפנימים, שהבעיה היא יותר עמוקה. והטענה הזאת שאומרת שבעצם למרות ההתנתקות, למרות העזיבה שלנו את השטח, ישראל לא באמת נתקה את עצמה מרצועת עזה, בין אם באמצעות הסגר, או בין אם באמצעות שליטה בדברים אחרים. טוב, מה אפשר לעשות? תראה, אבל זה מצחיק, יש להם גם את מצרים, למה הם לא רוצים על הגדר עם מצרים? מה הם רוצים מאיתנו? למה חמאס לצורך העניין לא אומר, יש לנו בעיה כלכלית, בואו נפתור אותה? את כל הכסף שלהם, למען השם, הם מכניסים בתוך האדמה במנהרות ובטילים, היו יכולים לבנות של סינגפור, אם באמת היו רוצים לבנות שלום על בסיס חלוקת הארץ, היו יכולים, היום יכולים להתחיל לבנות שם ארמונות, לבנות שם מגדלים ולחיות בשפע. הם לא רוצים, הם רוצים להחריב את מדינת ישראל. דיון מעניין בסיומו של השבוע הזה. ינון מגל, תודה רבה לך שבאת אלינו. תודה רבה.